אני אוהבת ששתי הפולניות. פרארי, בואי. יושבות ואחת אומרת לשנייה, ז'ניה? שאת נראית טוב, ז'ניה. את נראית באמת אחרי הרבה זמן, סוף סוף אפשר להתגאות ביופי שלך, אבל כל כך חבל שאני לא יכולה להגיד את זה עליי. היה עוד משהו עם מראה, עוד פאנץ' עם מראה, מהפולניות. אני בראש עם פולניות, עם מראה. מה עוד יש לך? שהוא לא גס. אני מאוד אוהבת את זה שבת אומרת לאמא שלה, אמא, אני החלטתי אחרי הצבא לעשות טיול בעולם ולהתחיל עם יפן. אני מאוד אוהבת את התרבות של היפנים. אמרה לה, אוי, יודעת, זה כל כך בזמן שבחרת את היעד הזה, כי את רואה איך שאני מזדקנת ומתקמטת, וככל שנוסף לי קמת, ככה אבא לוקח צעד אחורה ממני. וכנראה שהוא כבר רואה בשדות זרים, ואני לא רוצה שזה יהרוס לנו, כי אנחנו כבר בחצי השני שלנו ביחד של החיים. מה שאני מבקשת ממך, שמעתי על פטריית הנעורים היפנית, שמחזירה את הנעורים, ומחליקה את האור, ומרווה את הגוף בוויטמין נעורים קופצני. נו. אמרה לה, האמא, אני יודעת שזו פטריה מאוד יקרה, אני אשלח לך את בדיוק כמה שזה עלה בזמן. כך היה במשך שנה. כעבור שנה נוחתת הבחורה בנתב"ג, והיא רואה למרחוק את אמא שלה עם תינוק על הידיים. היא אומרת, מי זה? אולי להכין או לתינוק, והייתה מעדכנת אותי או משהו. אין דבר כזה שלא יעדכן אותי מה זה התינוק הזה. היא באה אמרת לה, אמא, מה התינוק הזה? אמרה לה, זה אבא, הוא גנב לי את כל גנב לה את כל הפטריה. אתה נותן לי התינוק. זה מצאי שלו. אומייגאד. מה תחזיר אותו לרחם שלו?